עד מתי הרוח תסיע עננים בדאגות, ומתי ישוב להפציע סתם יום תענוגות. הפרחים ישובו לפרוח ונשוב ליצור ולשמוח, עם האור ועם התכלת תנו לחיות כמו ילד. רגישים שהילדים שלכם צריכים תמיכה רגשית? מומחי כללית מהמרפאות ובתי החולים מפעילים לגוון טיפולי חוסן ותמיכה רגשית לילדים ובני נוער, הכוללים טיפולים בווידאו, טיפולים בטלפון, מפגשים עם מומחי גאה, שלוותה ושניידר ועוד. לפרטים פנו לרופא הילדים שלכם או ייכנסו לאתר כללית. כללית איתכם בכל מצב. תנו לגדול בשקט.